שלום לכם, השבוע אנחנו נציין את יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל ואני רציתי להקדיש שני שיעורים בשבוע הזה להתבוננות בברכת המזון ואני מבקש למצוא את הזיקה שבין ברכת המזון לבין ההמנון הלאומי שלנו, שירת התקווה. בתחילת הדרך אנחנו לא נראה את הקשר, אבל אני מבטיח לכם שבסוף השיעור השני כבר הדברים יתבהרו לנו. נתחיל בהתבוננות בברכת המזון ובכמה קשיים שהיא מעוררת, ולאור זה נתווה איזשהו מהלך שאני מבקש שנשים לב אליו. דבר ראשון, הרמב״ם בתחילת הלכות ברכות, מציין את העובדה שמכל רשימת הברכות שיש לפנינו, רק ברכה אחת היא מן התורה, והיא ברכת המזון. והלא דבר הוא. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה ראתה התורה מכל הארסנל, מכל מאגר הברכות העצום שקיים לנו במערכת ההלכתית, דווקא בעניין המזון, לצוות אותנו מדאורייתא. לברך על המזון. למה לא נשווינו בברכה על כל מיני דברים אחרים? ואני יודע שהרמב"ן חולק על הרמב"ם והוא סבור שגם ברכת התורה היא מן התורה. אבל גם לפי שיטתו צריך לעמוד על כך מה מיוחד כל כך דווקא בברכת המזון ובברכת התורה שצריכו להיות מדאורייתא כשכל שאר הברכות עולם הברכות כולו הוא מדרבנן. זאת שאלה ראשונה. שאלה שנייה שאני מבקש להציף כאן היא שהגמרא במסכת ברכות אומרת שכל מי שלא אמר ברית ותורה בברכת המזון לא יצא ידי חובתו. דהיינו שהחובה להזכיר את ברית המילה ואת התורה, את מצוות תלמוד תורה על בריתך שחתמת בבשרנו ועל תורתך שלימדתנו יש חובה כזאת בברכת המזון. ועד כדי כך שכל מי שלא אמר ברית ותורה בברכת המזון לא יצא ידי חובתו. וגם כאן אני רוצה לשאול מה להודאה על המזון, לברכת התודה לקדוש ברוך הוא על המזון שהוזן אותנו ולחובה להזכיר ברית, מילה ותורה דווקא בברכת המזון? זאת שאלה שהיא לא פשוטה. ונוסיף עוד. יש בגמרא בפרק שביעי דיון בשאלה עד היכן ברכת הזימון. ובשאלה הזאת נחלקו שם המוראים. לפי אחת הדעות מציע רש"י שאדם יחיד שמברך ברכת המזון והוא לא אכל יחד עם עוד אנשים נוספים, כך שאין זימון, אזי ברכת המזון תהיה שהוא יתחיל בנודה לך ויברך רק נודה לך ורחם מהשם אלוקינו בלי לברך את ברכת הזן. אתם מבינים את המשמעות של זה? המשמעות של זה היא שאדם הולך לברך, לברך ברכת המזון ולכאורה הברכה היסודית של ברכת המזון היא ברכת הזן את העולם כולו בטובו בחן ובחסד וברחמים והברכה הזאת נעלמת פשוט מברכת המזון זאת אומרת כאילו לברך ברכת המזון בלי לברך ברכת המזון להתחיל בנודה לך השם אלוקינו זה נראה ממש מדהים ואכן התוספות שם מאירים את ההערה הזאת שהערתי כאן נגד שיטת רש"י אבל שיטת רש"י אומרת דורשני היא דורשת מאיתנו איזשהו צורך להתבונן מה ראו על ככה שיכול להיות שאפשר לדבר על ברכת המזון בלי ברכת הזן. דבר מדהים מבחינת הקושי שבדבר הזה. ונוסיף לזה עוד שאלה מעניינת. ‫בגמרא בדף ל"ז יש דיון סביב ברכת האורז. על מה מברכים על האורז? ‫והגמרא מגיעה אחרי דיונים לכך שעל אורז מבושל מברכים בורא מיני מזונות. ‫וברכה אחרונה על האורז, ‫הבריית המצוטטת היא, ‫ולאחריו ולא כלום. דהיינו שאחרי אדם שאוכל אורז מברך בתחילה בורא נפשות, ‫ולאחריו ולא כלום. מסבירים הראשונים, ‫שהולא כלום אין הכוונה אפס, אלא הכוונה היא שמברכים שם ברכת בורא נפשות רבות. וברכת בורא נפשות נקראת ולא כלום. והדבר מדהים, בעיניי ברכת בורר נפשות רבות וחסרונן על כל מה שבראת, להחיות בהם נפש כל חי, ברוך חי אוחי העולמים, כל מי ששומע את הברכה הזאת רואה את העוצמה שלה, רואה את ה... באמת היא מביאה אותנו לספרות כאלה שהקדוש הוא ברא כל כך הרבה נפשות בעולמו, והוא ברא אותן כשהן חסרות והוא ממלא את חסרונן, כדי להחיות בהם נפש כל חי, איך אפשר לומר על כל הדבר הזה, על הברכה הנפלאה הזאת שהיא ולא כלום? הרשב"א בתשובה נדרש לשאלה הזאת והוא השיב שכאן האדם לא מודה על שום דבר שהוא נהנה ממנו, אין כאן ברכה על הנאה ישירה, אלא על זה שהגדול ברוך הוא ברא כל מיני דברים בעולם, הוא ברא אותם וממלא את חסרונם, אבל הוא לא מדבר על משהו ישיר. והשאלה היא באמת באמת גדולה, מה, ואם הוא לא מדבר על משהו ישיר, עצם התכנים שנאמרים כאן אפשר לקרוא להם ולא כלום? רש"י הלך בכיוון אחר. רש"י אמר, מה פירוש ולא כלום? אין בה מברכותיה של ארץ ישראל ולא כלום. דהיינו, בניגוד לברכת המזון שבה אנחנו מזכירים את ארץ ישראל, ובניגוד לברכת מעין שלוש, שגם שם אנחנו מזכירים את ארץ ישראל, ברכת בונה נפשות אינה מזכירה את ארץ ישראל, היא רק אומרת לקדוש ברוך הוא, תודה על מה שאתה נותן לנו. לכן היא נחשבת ולא כלום. והדברים מתמיהים, מתמיהים עד מאוד. וכי אפשר לומר שברכה שבאמת כוללת בתוכה תודה על כל הטוב שהקדוש ברוך הוא נותן כדי לחיות את כל העולמות כולם, לחיות בהם נפש כל חי, דבר כזה יכול להיחשב ולא כלום? אז לא מזכירים את ארץ ישראל. ארץ ישראל היא חזות הכל. ושאלה נוספת, כמעט אחרונה. הגמרה במסכת ברכות בדף כ עמוד ב', דנה בשאלה האם נשים חייבות בברכת המזון מן התורה מדי רבנן. ולכאורה, עצם השאלה של הגמרא אינה מובנת, כי למה שנחשוב שברכת המזון אינה מדאורייתא לנשים? והלא מצוות ברכת המזון היא מצוות עשה שאין הזמן גרמה. ואם היא מצוות עשה שאין הזמן גרמה, לכאורה מתבקש שנשים תהיינה חייבות. אם כך, מה ראו על ככה לבוא ולהגיד שברכת המזון יש אופציה שנשים לא תהיינה חייבות מדאורייתא? וגם כאן הגמרא עצמה לא מסבירה למה יש בכלל מחשבה, מקום לחשוב, שברכת המזון לא תהיה מדאורייתא לנשים. ‫הגמרא עצמה לא מעלה, אבל ראשונים מעלים. ובואו נתחיל אה, התוספות. התוספות מזכירים שיכול להיות שנשים אינן חייבות בברכת המזון מדאורייתא, מפני סיבה מעניינת, כיוון שאינן בברית ובתורה. נשים כידוע אינן חייבות בברית מילה, וגם אינן חייבות בתלמוד תורה, שנאמר, ולימדתם אותם את בניכם ולא את בנותיכם. ואז יכול להיות שחיובן בברכת המזון ‫יהיה מדרבנן. אני מזכיר את הקושייה השנייה ‫שהעלינו בדר... בדיבורנו, ודיברנו על כך, למה כל כך חשוב ‫שתהיה ברית ותורה בברכת המזון? ועכשיו אנחנו מקבלים שלא רק שהן חשובות עד כדי כך, אלא שמי שאינו בברית ואינו בתורה, הוא בכלל לא שייך לברכת המזון. זאת אומרת, אישה שאינה בברית מילה, היא לא חייבת ברכת המזון. מה הקשר בין ברית מילה ‫לבין ברכת המזון? ‫ברכת המזון, אדם בא להודות לקדוש ברוך על כל הטובה שהוא נותן לו. אז זה שאינה בברית מילה ‫או זה שאינה בתלמוד תורה, זה סיבה לא לחייב אותה ‫בברכת המזון? הוא באמת דיברה תוספות מאוד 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 קשים. אבל בואו נלך לרש"י, אולי רש"י יעזור לנו. רשי אומר שהסיבה שאולי נשים אינן חייבות בברכת המזון, מפני שהם לא נטלו חלק בארץ ישראל. ואם תאמר בנות צלפחד, חלק אביהן הוא שנטלו. ‫דהיינו, כשחילקו את ארץ ישראל עם הכניסה לארץ בימי יהושע, אז הארץ חולקה רק לפי גולגלות של הבנים ולא של הבנות. הבנות לא נטלו חלק בארץ ישראל. גם את זה אני לא מצליח להבין. מה פירוש? אז מה אם נשים לא נתנו חלק בארץ? מה זה קשור לברכת המזון? שאלה אחת. שאלה שנייה, מה פירוש לא נתנו חלק בארץ? האם באמת הם לא נתנו חלק בארץ? מה, הם לא נכנסו לארץ ישראל יחד עם אה, אה, בני הזוג שלהם, יחד עם ילדיהם וכולי? הרי לא השארנו את הנשים מעבר לירדן. גם הם נכנסו לארץ ישראל. ואם זה שהם לא נטלו נחלה, גם כהנים ולוויים לא נטלו חלק בארץ ישראל. אז אולי גם להם? או גם אותם נפתור מברכת המזון. את ‫השאלה הזאת כבר נשאלה על ידי ראשונים. ‫והריצב"א ישיב שמן הנשים, קבוצת הנשים לא נטלה. אצל, אצל קבוצת הגברים, נכון שהיו גם כמה שלא נטלו, אבל זה לא משנה, כיוון שקבוצת הגברים, ביסודו של דבר, נטלה חלק בארץ ישראל, לכן גם כהנים לוויים אה, מברכים ברכת המזון. ואני שואל, מי אמר לחלק את העולם לגברים ונשים? בואו נחלק את העולם לכהנים ולוויים מצד אחד ולישראלים מצד שני. גברים ונשים בכל קבוצה תהיינה מעורבות, אבל כאן ניקח כהנים ולוויים, כאן ניקח ישראלים, ונגיד שהישראלים, גברים ונשים, כיוון שהמין של ישראלים נטל בארץ, אז נטל חלק בארץ הוא יברך ברכת המזון, והכהנים והלוויים זה מין שלא נטל חלק בארץ. האמת היא שיש כאלה שמתרצים שהכהנים כן נטלו חלק בארץ דרך ערי המקלט ודרך ערי הלוויים, אבל כל המהלך הזה אומר בעצם דורשני. ולבסוף, ולבסוף השאלה האחרונה לפני שאנחנו ניגשים להתחיל להבין את כל המהלך הזה. יש לנו היום בברכת המזון ארבע ברכות. שלוש ברכות ראשונות הן מדאורייתא. ברכת הזן, ברכת הארץ, ברכת ירושלים. וביבנה, אומרים לנו חכמים, ביבנה תקנו חז"ל ברכה נוספת. ‫ברכת הטוב המתיב, ‫היא הברכה הרביעית של ברכת המזון. ‫ונשאלה השאלה, מה ראו חז"ל לתקן את ברכת הטוב המתיב ‫בברכת המזון? ‫אמרו חז"ל שברכת הטוב המתיב ‫התווספה לברכת המזון ‫כנגד הרוגי בית"ר. ‫הרוגי בית"ר, כידוע, ביתר אה, הייתה אה, מרכז המרד בתקופת בר-כוכבא, ‫וכשהמרד הזה נכשל, וביתר נפלה בידי האויב, ושם היו הרוגי ביתר זרוקים כדומן על פני השדה, ונעשה נס גדול, שהיה בחודש אב, לפי מסורת חז"ל, בתשעה באב נפלה ביתר, ‫ובט"ו באב, בחמישה עשר באב, ניתנו הרוגי ביתר לקבורה. ועל כך מברכים הטוב והמיטיב, הטוב שלא הסריחו והמיטיב שניתנו לקבורה. ותאמינו לי, כשניסיתי הרבה לחשוב, אני מבין שצריך לברך ולהודות לקדוש ברוך הוא גם על החסד הזה שהרוגים ניתנים לקבורה. אבל בברכת המזון? בתוך המקום שבו עכשיו גמרת לאכול? להזכיר את ההרוגים ולהזכיר גופות של אנשים שניתנו לקבורה? מה זה עושה לכל הקיבה המלאה של בני אדם? דווקא שם ראו חכמים. הייתי עושה טקס גדול בט"ו באב, יחד אולי עם המחולות בכרמים, הייתי מוסיף עוד ברכה שם של הטוב והמתי. אבל להכניס אותה לברכת המזון, לברכה היומיומית של ברכת המזון, זה דבר מדהים, שאי אפשר בכלל להבין את ההיגיון שלכאורה, של הכנסת הברכה הזאת לתוך ברכת המזון, כדי לזכור את הרוגי בית"ר שניתנו לקבורה. עד כאן שאלותינו. רק אל תעשו מעשה אברבנל שנתקעים בשאלות ובורחים וזה עכשיו מצווה עליכם להישאר כי אחרי כל השאלות האלה אתם חלילה ת, תעשו כופרים אם לא תקשיבו גם לתשובות. לכן אני ממליץ כן להקשיב גם לתשובות שיש לכם. וכאן אני רוצה לומר דבר ראשון צריך להבין מהי ברכת המזון. מה מגמת ברכת המזון וכדי להבין את זה, ‫נתחיל מהדבר הפשוט. יסוד הכל בעולמו של אדם, כשאדם חי בעולם הזה, בעולמו של הקדוש ברוך הוא, יסוד הכל הוא הכרת הטוב. שאדם יכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. שהרי להשם הארץ מלואה, תבל ויושב בה, ‫אמרנו בשיר של יום. להשם הארץ ומלואה תבל ויושב בה. ‫ויחד עם זה, בהלל אנחנו אומרים, השמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני אדם. והגמרא במסכת ברכות עומדת על המתח בין שני הפסוקים האלה. האם להשם הארץ ומלואה, או שמא הארץ נתן לבני אדם? והתשובה שהגמרא אומרת, לא קשיא. כאן קודם ברכה, כאן לאחר ברכה. פירוש הדברים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לעם ישראל, או נתן לאנושות את הארץ, הארץ נתן לבני אדם, אבל זה מותנה בכך שהאדם יכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. ‫ובעצם תחושת הכרת הטוב היא אחד מן הדברים היסודיים שקיימים בכל קיום אנושי. כל אחד ואחד מאיתנו יודע, כן? מצוות כיבוד אב ואם ‫קשורה ליסוד הזה של הכרת הטוב. ומצוות כל הברכות האלה, להכיר בכך שהקדוש ברוך הוא נותן לנו והוא משפיע לנו את כל השפע, בורא פרי העץ בורא פרי האדמה ושהכול נהיה בדברו. התחושה היסודית היא שהאדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שהוא נותן לנו. זו בעצם, זהו הבסיס. רבותיי, והתחושה הבסיסית הזאת שאנחנו מדברים עליה כרגע, היא תחושה שצריכה להיות תחושה טבעית. היא לא צריכה לבוא על ידי צו מבחוץ. אין מקום למצווה שאדם יבוא ויקבל מצווה, לך תכיר ולך תודה לקדוש בכל מה שקיבלת. זה מה שהגמרא אומרת שם בתחילת הפרק השישי, סברה הוא, אסור לו לא לאדם שיענה מן העולם הזה בלא ברכה. ואדרבה, הייתי אומר יותר מזה. זה שמדובר בסברה שצריכה להיות שווה לכל האנושות, לא לחלק המצוותי, אלא לחלק האנושי שבכל אדם ואדם, כל אדם בבסיס הקיום שלו צריך להכיר בכך, שלהודות ושכל הטובה שבאה לנו מאיתו יתברכי, ולכן אדם מברך שהכל נהיה בדברו, אם אני לוקח את כל תמצית הברכות בשלוש מילים, שהכל נהיה בדברו, להודות לקדוש ברוך הוא על כל הטוב. וממילא ההודעה על המזון, ההודעה על כל השפע שיש לנו, היא לא המצווה. זה לא חלק מצוותי. זה קיים גם בלי מסגרת מצוותית. להודות על המזון, להגיד תודה, להגיד שהכל נהיה בדברו, זה לא מדאורייתא. זה צריך להיות תחושה טבעית של האדם. להגיד בורא נפשות רבות וחסרונן על כל מה שבראת, זה לא מצווה. זה צריך להיות תחושה בסיסית של האדם. נכון הוא שהרבה מאוד דברים שצריכים להיות בתוך התחושה הבסיסית, חז"ל באו ומיסדו אותם, כמו כל המיסוד של מערכת הברכות. אבל עדיין לא מדובר במצווה דאורייתא. במצווה דאורייתא אין כאן, אין מקום למצווה מן התורה ביחס לאותן תחושות יסוד בסיסיות פשוטות שצריכות להיות שותפות דהיינו שוות לתחושה הבסיסית של כל אדם ואדם באשר הוא. אם יש מקום למצווה מן התורה לברך על המזון, הרי הדבר האחרון שהמצווה מתמקדת בו הוא היסוד של ההודעה על הטובה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. לא זהו מוקד ברכת המזון. אילו זה היה המוקד המצווה הזאת לא הייתה מצווה של תורה, אלא היא הייתה, ככל הברכות כולן, שכולן מבוססות על אותה הכרת הטוב, דבר שנתון לסברה האנושית הבסיסית. אם התורה ציוותה אותנו במצוות ברכת המזון, הרי זה מפני סיבה אחרת, סיבה מהותית שונה. וכאן אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת. נשים לב היטב, קודם כל הפסוק שממנו יוצאים, מהי, מאיפה הפסוק שמלמד אותנו על מצוות ברכת המזון? ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. נשים לב היטב, הפסוק אינו אומר ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על המזון שנותן לך. לא, אלא על הארץ הטובה אשר נתן לך. הברכה היא בעצם ברכת הארץ. ומי שלא יודע, הרי הפסוק הצמוד לזה היא ארץ חיטה ושעורה וגפן ותעינה ורימון ארץ את שמן ודבש ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם. מדובר על ארץ ישראל. וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך ברכת המזון היא ברכתה של ארץ ישראל. אבל מה פשר המושג הזה שברכת המזון היא ברכתה של ארץ ישראל? לשם הבנת העניין הזה ‫נזכיר את ה... לכאורה את המובן מאליו, אבל בואו נזכיר גם את המובן מאליו, בואו נדבר עליו קצת. אומרת התורה, למען הודיעך, כי לא על, הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. האדם חי, מהות החיים אינה קלורית, היא לא קשורה לכמות הקלוריות. היא קשורה למשהו אחר, למוצא פי השם. חיים, יסוד החיים האנושיים נעוץ בזיקה של האדם למוצא פי השם. למען הודיעך, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. אילו היה על הלחם לבדו יחיה האדם, פירוש הדבר שהמזון של האדם הוא מזון קלורי. אבל התורה רוצה להדגיש לנו שהמזון הוא לא קלורי, לא זהו מזונו של אדם. מהו מזונו של אדם? מזונו של אדם הוא מוצא פי השם. או ניקח פסוק אחר שימחיש לנו את הנקודה הזאת. אנחנו אומרים, הפסוק שהוא פסוק הפרנסה, שגם קדמונים כתבו, שאם אדם אמר אותו ולא כיוון, שצריך לכוון אה, לומר אותו מחדש. והגמרא במסכת ברכות אומרת שלכן אומרים תהילה לדוד בכל יום בגלל, אחת הסיבות שהגמרא מציינת היא שבגלל שיש בה בתוך התהילה לדוד בכל יום יש בה גם הפסוק פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ותשימו לב יותר שאני כילד תמיד לא הבנתי, תמיד חשבתי שהפסוק הזה יש בו איזה טעות כי היה צריך להיות כתוב פותח את ידיך ומשביע לכל חי מזון כי מה אנשים שבעים? מקלוריות, ממזון. ומה כתוב כאן? פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את רצונו הטוב, ומזה אנחנו שבעים. קצת קשה לשבוע מרצון, לכאורה מרצון. אם ההורים שלנו יגידו לנו, שמעו, יש לכם, יש לי רצון טוב לתת לכם הרבה שפע. אבל מהרצון הזה לא נוכל להתקיים. אבל רבותיי, רצון השם. הוא זה שנותן לנו חיים. כי רגע באפו, חיים ברצונו. כשהקדוש ברוך הוא רוצה את האדם, זה מה שמעניק לאדם חיים. וזוהי המשמעות של הפסוק, ואתם הדבקים בה' אלוהיכם חיים כולכם היום. חיים ניתנים לאדם מתוך הדבקות של האדם בקדוש ברוך הוא. זה מה שמעניק חיים לאדם. אלה הם החיים האמיתיים. נשים לב לאותה משנה במסכת אבות שכולנו מכירים אותה. שלושה שאכלו על שולחן אחד ואמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום, שנאמר, וידבר אליי זה השולחן אשר לפני השם. לעומת זה, שלושה שישבו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים. מה, אומר לנו, מה אומרת לנו המשנה כאן? שבעצם אומרת לנו המשנה, שה... מה שנותן חיים לאדם זה לא כמות הקלוריות. הרי יכול להיות ששלושה ישבו על שולחן אחד ויאכלו שם את כל הסטייקים ואת כל המאכלים הכי טובים, אבל אם לא יגידו דברי תורה, דהיינו לא ינכיחו את הקדוש ברוך הוא בתוך הסעודה הזאת, אז המשמעות של זה היא שהם אוכלים מזבחי מתים. זאת אומרת אין כאן חיים, יש כאן דווקא מוות. יכול להיות שכמות הקלוריות היא נפלאה, אבל היא לא מעניקה חיים אלא מעניקה מוות. לעומת זה, שלושה ישבו על שולחן אחד. ואפילו אכלו מעט, לא יודע כמה הם אכלו, אבל הם הנחיחו את הקדוש ברוך הוא בסעודה הזאת, כאילו אכלו משולחנו של מקום. מה שמקביל למה שהתורה אומרת בפרשת בהר בחוקותיי, ואכלתם לחמכם לשובע, אוכל קמאה ומתברך במאה. שהשאלה היא לא כמות הקלוריות, אלא השאלה היא נקודת המוצא של הדבר הזה. כשאנחנו באים להבין מהו מזונו של האדם, מהו המזון האמיתי שהאדם ניזון ממנו, אז אני רוצה, לדעתי צריך ללכת או אל הראשית או אל האחרית. אל הראשית, אל רגעי רגע הבריאה. מה היה מזונו של האדם ברגעי הבריאה? או אל האחרית, כל אותם מדרשים על מה יהיה לעתיד לבוא. ונתחיל אולי קודם בראשית. מה יש לנו בראשית? והראשית מתחילה עם זה. שהקדוש ברוך הוא בורא את האדם, הוא מציב אותו בגן עדן, ואומר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל. הקדוש ברוך הוא מכין לו מכל טוב, כל עץ הגן אכול תאכל. ואדם יושב שם בגן, ואוכל מכל עץ. והקדוש ברוך הוא מתהלך בגן לרוח היום, והוא יושב ונהנה מזיו השכינה, הקדוש ברוך הוא נמצא בגן, והוא יושב ואוכל מפירות שהקדוש ברוך הוא הכין למענו. במילים אחרות, הקדוש ברוך הוא עורך שולחן לפני האדם ואומר לו בוא תאכל מהשולחן שהכנתי לך ואלמלא החטא האדם היה עדיין יושב בגן עדן, אוכל מפרי עץ הגן לעובדה ולשומרה וכשהוא יושב ונהנה מזיו השכינה כשהקדוש ברוך הוא נמצא בגן מה היה החטא הקדמון בעצם? החטא הקדמון היה כטוב העץ למאכל שהאדם החליף את יד השם בזה שהוא חשב שהמזון קשור בקלוריות, בטעם, בדברים האלה, ולכן הוא הלך ואכל מה שהקדוש ברוך הוא אמר לא, לא, לא לאכול. ובעקבות זה נתגרש האדם מגן עדן, ושוב אינו יושב לפני ה', שוב אינו אוכל לכאורה משולחנו של מקום. וידבר אליי זה השולחן אשר לפני ה'. זה לגבי הראשית. אז הראשית היא האדם שיושב ואוכל מהשולחן שערך הקדוש ברוך הוא לכבודו. גם בתמונה שחז"ל מציירים לעתיד לבוא, לעולם הבא, העולם הבא אומרים חז"ל, אין בו לא אכילה ולא שתייה, אלא צדיקים יושבים, ועטרותיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. גם כאן התיאור שמתואר, זה האדם שחי לפני השם. נהנים מזיו השכינה. זה מה שמעניק את החיים לאדם. זו הראשית וזו האחרית. אבל השאלה היא לא רק של ראשית ואחרית. השאלה מה שהתורה רוצה כאן ‫אומר לנו, שבין הראשית, אותה ראשית של גן עדן, לבין האחרית, אותה האחרית של העולם הבא, גם כל חיי העולם הזה בעצם נועדו לתת את היסוד הזה, שעיקר מזונו של האדם זה החיים של האדם לפני השם. וכאן אנחנו צריכים לראות האם יש עוד גן עדן עלי אדמות. כי הגן הזה הראשון היה שם, בראשית הבריאה. והגן של העולם הבא הוא יהיה צדיקים יושבים ועטרותיהם וראשיהם. אבל האם בין לבין, בין הראשית לבין האחרית, יש עוד גן כזה ודומה? שאפשר לדבר על המדבר כתקופה כזאת. גם במדבר עם ישראל חונה סביב למשכן השם יחנו. הנה, השכינה נמצאת, הם חונים, כולם חיים סביב השכינה. לכאורה זהו המצב, והקדוש ברוך הוא נותן להם לאכול לחם שמיים וסלב שמיים, הכל נותן להם משמיים. הקדוש ברוך הוא מספק את כל צורכיהם. אם כן, גם המדבר הוא איזושהי בבואה של אותו גן עדן. אבל מוריי ורבותיי, ארץ ישראל היא הגן, היא הגן של השם. עיני ה' אלוקיך בה תמיד, מראשית השנה ועד אחרית שנה. ובעצם ברכת המזון היא ברכת הארץ. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה בצוותו אותנו לברך את ברכת המזון, וברכת את ה' אלוקיך על הארץ הטובה שנתן לך, כדי להדגיש לנו שעיקר מזונו של אדם הוא יד השם המשביעה אותנו, יד השם הנותנת לנו, עיני השם אלוקיך באה תמיד מראשית השנה ועד אחרית שנה. זוהי משמעות ברכת המזון. ברכת המזון אינה ההודעה על כמות הקלוריות שאתה אוכל, לא זה המוקד של ברכת המזון. המוקד של ברכת המזון זה ההכרה ש... האדם שחי לפני השם, שהאדם שאוכל משולחנו של מקום, ולא חשוב כמה הוא אוכל, אלא חשוב עצם המעמד, עצם הישיבה לפני השם, עצם האכילה לפני השם. זוהי ארץ ישראל, זוהי המשמעות של ברכת המזל. ולכן הצטווינו, כי לע... לה... יסוד הזה של ברכת המזון, זהו כבר לא יסוד שנובע מסברה, הוא יסוד שהקדוש ברוך הוא מבקש, זה בית החינוך שהקדוש ברוך הוא מבקש לחנך אותנו. הקדוש ברוך הוא מבקש לחנך אותנו בהבנה של מהות מזונו של אדם. מהות מזונו של אדם היא לאכול משולחנו של מקום, היא להיות סמוך על שולחנו של הקדוש ברוך הוא, היא לאכול מידו של הקדוש ברוך הוא, זוהי הנקודה המרכזית. ואם כך, אם אנחנו מבינים כרגע את מהות ברכת המזון, נוכל באמצעות, על ידי הדברים האלה, להבין וליישב את כל השאלות ששאלנו קודם. אבל על כך, בפעם הבאה. תודה רבה.